ורבותיי, בוודאי שצריך, אין כאן שאלה בכלל. אבל גמרא אומרת ביום הכ"ח עמוד שני, מעולם לא פרשה ישיבה מאבותינו, יורדו למצרים ישיבו עמם, שנה המולך ועושרתו זקני ישראל. במדבור ישיבו עמם, אז פולי 70 איש מזקני ישראל. אברהם אבינו זוגן ויושב בישיבו, ואברהם זוגן. יצחק אבינו זוגן ויושב בישיבו, ויחי זוגן יצחק. יעקב אבינו זוגן ויושב בישיבו, כפי שאמרנו, ועיני ישראל כה בדו מזוגן. זקנה זה ישיבה. בכל ההיסטוריה, במרוקו, בפולין, בעיראק, בגרמניה, בתימן, בלבנון, בצרפת, בכל ההיסטוריה לא היה דבר כזה שלא היה ישיבה בעם ישראל, ישיבה, מקום קביעות לתורה. אין מציאות כזאת בכל ההיסטוריה כולה. אגב, במוסגר, עד לפני כ-180 שנה לא היה מושג של יהודי חילוני. מה זה הכלאיים הזה? או יהודי או משומות, אין משהו באמצע, אין דבר כזה חילוני. זה רק אחינו יהודי גרמניה המציאו את ההמצאה הזאת בזמן המשכילים, לפני כ-240-250 שנה. ואגב, המשכילים של אז זה בערך החרדים של היום. מבחינת הקפדה על המצוות, היו חלק מהם שאמרו תהיה יהודי בביתך ואדם בצדך, אבל בבית הם קימו קלה כבחמורה. אפילו רובם היה להם זקנים יותר ארוך ממני. רק הדרדור והדרדור, עד שאנחנו רואים היום לאן זה הגיע. ברוך שחלק מחוכמתו לרעיו לרבותינו אז, שהם זיהו את זה ונלחמו בהם, כי הם ידעו מה יצא מזה, מה שאנחנו רואים היום. היום אלה שעומדו נגד הדת זה מבורות, הם פשוט בורים, הם לא יודעים כלום, הם בורים ועמי הארץ, זה מחוסר ידע. אני אומר לכם אמיתי, אתמול היה לי ברית בשבת. אני לא מקבל בריתות בשבת אלא אם כן מבטיחים לי שאין חילול לשבת. אם יש חילול שבת גדול, מעל 10 איש יבואו ברכב, אני לא עושה ברית, תחו ליום ראשון. זה דעתי. וכך הוא הבטיח. אני יושב בשולחן ואנשים מכבדים, אתה רואה, אנשים מכבדים. פתאום בפלאפון איזה גברת משחקת בפלאפון, אז מישהו אמר לה, כבוד הרב פה לא חפי מן אללה, חפי מן אל-מורי. היא אומרת, מה הבעיה? רבותיי, לא, הם מכבדים, הם לא יודעים בכלל שזה אסור, הם לא יודעים. אין לי ספק שאם הייתה יודעת היא לא הייתה עושה את זה, העובדה שהכניסה את זה לכיס. זה בורות. אני לא מדבר פוליטיקה, אלה בכנסת, הם לא יודעים, הם בורים ועמי הארץ, פשוט כך. לצערנו גם בצד שלנו נהיו שם כמה בורים, אבל לא ניכנס לזה. זה כוחו של המנוח, המנוח היקר. מוריי ורבותיי, כפי שהזכיר בנו הגאון הגדול הרב יוסף, אגב שהוא אמר שעה 3 ו4, אמרו לי להגיד שעה 3-4 של אחרי צהריים לפי שעון אמריקה, זה בוקר, לפנות בוקר היו קובעים עיתים לתורה. שלוש לפנות בוקר, חברותה יום 30 שנה.
אנחנו מקדמים בברכה את כבוד מורנו ורבנו הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הגאון הגדול והמובהק, רבנו דוד יוסף שליט"א, שכיבד אותנו כאן בנוכחותו. מוריי ורבותיי, כפי שאמרתי, אפרים ומנשה שתי אסכולות. מנשה זה תורה עם עבודה, תורה עם עוד משהו, ואפרים זה נטו תורה, המשכיות של יעקב אבינו, תורה בטהרותה. המנוח השכיל לשלב את אפרים ומנשה ביחד. מצד אחד ישב ועסק בתורה, וכשהוא עסק בתורה, רק בתורה, נטו תורה, לא עם עוד משהו אחר. ומצד שני חינך, כפי ששמענו מידידי הגאון הגדול הרב יוסף בן דוד שליט"א, השני הסיפורים שהוא סיפר, רבותיי, זה סיפורים של הסבא מקלם, של החינוך הזה, שלהכות אומנם את הילד, חוסך שבטו שונא בנו, גם כי תקע נער בשבט לא ימות, אבל בלי עצבים, לא להתפרק על הילד. זה הסבא מקלם לפני 150 שנה. אצלו ראינו כאלה, לא ראינו, שמענו כאלה דברים. והוא השכיל לחבר את שני הדברים ביחד. מצד אחד תורה בטהרתה, כפי שהוא אסף וכינס למקום אחד, רואים כאן את הספרים שלו, את כל המנהגים, את כל שהוא מאחד לאחד, מאחד לאחד, מזקן לזקן, לאסוף, לבלתי יידח ממנו נידח. ומצד שני חינך איש חינוך במלוא מובן המילה, וגם היה דוקטור, אבל הוא ריפא את מקצוע הדוקטור. יהי רצון שהדברים יהיו לנו נשמתו, ונשכיל לקחת קצת מההנהגות הללו, ההנהגות התרומיות הללו, ויהיה לעילוי נשמתו. כעת נשמע דברים חוצבי להבות מכבוד מורנו ורבנו, מלכנו בראשנו, מן מלכי רבנן, שאני יכול להגיד, מורי ורבותיי, אני זכיתי לשבת בעצרות ליד מור אביו, מרן, מופת הדור, עוד בהיותי צעיר, בפתח תקווה. ואחר כך עם עוד שני רבנים ראשיים. ואני רוצה לומר לכם, אני אדבר ברמז, גאונים מובהקים אין הרבה. מי שלומד בספרים של הרב, לא מדבר על ההלכה ברורה, זה כבר ברור, על ההערות בפאר הדור של הרמב"ם, של השו"ת, שאני עשרות שנים, ויש לו שמה המלצה מרב שלמה זלמן אוירבך, והוא כותב עליו תוארים שעל זקנים לא כותבים. 35 שנה, נכון הרב? בערך. זכינו, זכתה ארץ ישראל. אבל עוד נקודה, זכה הרב שמסביבו הוא יודע לבחור אנשי מקצוע, במקרה הם תימנים. הדקדוק התימני, המקצוענות,
השימת לב לכל פרט, אם זה בדיינות, אם זה ברבנות, אם זה בפסיקה, לראות את ספרי השתילי זיתים והמעריץ. האבא עליו השלום מצטט אותם כסדר. הדקדוק בהם, אני פעם אמרתי, שאם המשנה ברורה היה יודע על השתילי זיתים, הוא היה הולך מבילנה עד צנעה ברגל כדי לקבל את הספר הזה. גאונות איומה. אני לא אעריך. זכינו ברב. ואני אגיד לכם עוד דבר. יש לי מכתב ממרן הרב עובדיה עליו השלום. לא אכנס עכשיו לדברים האלה. ואני ברחתי מהדברים האלה כבר 30 שנה, אני בכולל, לא מתערב בצורכי ציבור, כלום, בקהילה שלנו וזהו. הרב יוסף, שהוא נבחר, הוא אומר לי, מרן הרב דוד זה משהו אחר. אני אומר לך, הרב אבישי, אמר תעזור. הוא אומר לי, זה משהו אחר. והוא סיפר לי כמה עובדות. אמרתי לו, אני רוצה להיפגש עם הרב, אם זה כמו שאתה אומר. אני רוצה לפגוש את הרב. ואני אומר לכם, אני לא מפרגן בקלות. וזכינו וזכתה ארץ ישראל שיש לנו ראשון לציון ורב הראשי כזה, בכבוד כבוד הרב. ברשות כבוד הרב הראשי, הגאון הגדול הרב יונה מצגר שליט"א, הגאון הרב אבישי שלמה שליט"א, כל הרבנים הגאונים, לא שומעים, כן, כל אחד לפי כבודו ומעלתו. מוריי ורבותיי, אני לא זכיתי כל כך להכיר את המנוח. הפעם היחידה שפגשתי אותו היה בחול המועד סוכות. אני התארחתי בסוכה של הגאון הרב יוסף בן דוד בנו, ושם פגשתי אותו ושמעתי עליו הרבה מפי בנו. ברוך הבא לכבוד הגאון המפורסם הרב משה אמסלם, חבר בית הדין הגדול. מוריי ורבותיי, מכיוון שאני יודע, אבל לא הכרתי כל כך את המנוח, אבל מכיוון שאני יודע שהוא ובנו הגאון הרב יוסף היו קשורים בלב ונפש ממש, והיו כל יום לפנות בוקר יושבים ועוסקים בתורה שעות במשך הרבה שנים, אז אני רוצה לומר לכם כמה דברים, איך אני מסתכל על תפקידו של רב, ונבין איזה בן האבא גידל, ונבין את מעלתו של האבא. אנחנו נקרא השבת פרשת שמות. הפרשה מתחילה עם הסיפור של המילדות. פרעה אומר להם, וייתן על האבניים, אם בן הוא והמיתן אותו, ואם בת היא וחיה. ותראינה המילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. עכשיו אני שואל רבותיי, אם מישהו יבוא אלינו, ויאיים עלינו, ויצעק עלינו, ויאיים אפילו שהוא יהרוג אותנו, ויגיד לנו לרצוח תינוקות. תינוק נולד, יאללה, להרוג אותו, אם בן הוא, להמית אותו. מישהו מאיתנו היה עושה דבר כזה?
אנחנו לא מסוגלים, ודאי שזה בלתי אפשרי. עכשיו, המילדות, זאת אומרת, הם עשו את הדבר הנורמלי שבן אדם נורמלי שיש לו טיפה רגש עושה. הם לא רצחו את התינוקות. האם מגיע להם שכר על כך? הייתי אומר שלא. תארו לכם בן אדם אחרי 120 יבוא לבית דין של מעלה וישאלו אותו, מה עשית בעולם הזה? ריבונו של עולם, היה לי סכין, אבל אני לא שחטתי אף בן אדם. ככה הוא יגיד? מה זאת אומרת? מה, אנחנו פלסטינים? ודאי שאנחנו לא רוצחים. אז ממילא לא מגיע להם שכר. כן? באמת, לא, לכאורה לא מגיע להם שכר. אבל אנחנו רואים אחר כך בפסוקים, ויהי כי יראו המילדות את האלוהים, ויעש להם בתים. מה זה ויעש להם בתים? הם קיבלו שכר, לפי רש"י שמה, הם קיבלו שכר עצום. לא רק שהם כן קיבלו, אבל איזה שכר? יוכבד זכתה שיצאו ממנה משה ואהרון, ומרים זכתה להתחתן עם כלב בן יפונה, ויצא ממנה דוד המלך. כל הכהונה, לוויה, מלכות, יצא משתיהן. שכר עצום. לכאורה למה בכלל מגיע להם שכר? אבל עוד יותר קשה. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא, כשהוא נותן שכר, תמיד זה מידה כנגד מידה. גומל לאיש חסיד כמפעלו, נותן לרשע רק כרשעתו. אז מה הם עשו? הם נתנו חיים לתינוקות. תן להם חיים. באמת הם קיבלו חיים ארוכים. יוכבד ילדה את משה רבנו כשהיא הייתה בת 130 לפי דברי חז"ל. היא נולדה כשנכנסו למצרים. היא האריכה ימים. מרים הייתה יותר גדולה ממשה, והיא נפטרה בסוף 40 שנה שהיו במדבר. זאת אומרת, היא הייתה אולי 130, 140, זקנה מופלגת. הם קיבלו חיים ארוכים. והנה אנחנו רואים שהשכר שלהם על מה שהם עשו היה משהו לא קשור בכלל. קיבלו מנהיגות של עם ישראל. כהנים, לוויים ומלכים יצאו מהם. מה הקשר בין מה שהם עשו לבין השכר? אבל רבותיי, אם נשב ונחשוב, כל מה ששאלנו לא מתחיל אפילו. זה לא נכון השאלות. אנחנו שאלנו לכאורה למה בכלל מגיע להם שכר. מגיע ועוד איך מגיע. למה? רק נחשוב לעצמנו. פרעה, הדיקטטור, האכזר, שיכול ברגע אחד להמית ולהחיות, עושה כל מה שהוא רוצה. הוא פונה עליהם, הם היו משבט לוי, ושבט לוי לא היו בשעבוד, הם לא היו משועבדות לפרעה. אבל הוא פונה אליהם, נותן להם צו חד משמעי להרוג את התינוקות. זה לא נכון לומר שהברירה שלהם הייתה להרוג או לא להרוג. הייתה אפשרות שלישית, הרבה יותר סבירה מבחינתם. הם יכלו לומר לפרעה, אדוני הנכבד, אנחנו לא מוכנות לעשות את זה, אנחנו לא בכלל השעבוד, אז אנחנו פורשות, אנחנו זזות הצידה, תמנה מישהו אחר במקומנו. אנחנו לא רוצות להתערב. למה הן צריכות לסכן את החיים שלהם? הוא יכול ברגע להרוג אותם. הן יכולות לפרוש, לברוח, לזוז הצידה, מי יודע, אבל דווקא לעמוד, ללכת להפר את מה שהוא אומר, להתמודד ולהילחם, למעשה זו הכרזת מלחמה נגד פרעה. הוא נותן להם פקודה והן מסרבות לפקודה, עושות ההפך,
ותחיינה את הילדים. זאת אומרת שפה הם עשו מה שהם לא היו חייבות לעשות. על זה כן מגיע להם שכר. עכשיו, למעשה גם כן, מה שהם עשו פה, הם גילו מנהיגות. מה זה מנהיג? מנהיג זה לא מי שרוצה למצוא חן בעיני העם, שיצביעו בשבילו, והוא כל דבר מסתכל מה יגידו על האנשים. לא. מנהיג אמיתי זה אדם שחושב מה טוב לעשות. גם אם אני לא חייב לעשות, אני קם ואני עושה. אני לא נשאר בצד. אני זוכר כשאבא שלי היה רב ראשי, היו לו התמודדויות מאוד קשות. ואז בא אליו פעם רב אחד ואמר לו, למה אתה צריך את כל זה? אתה לא מסכים, תשב בשקט. תשב בשקט, תלך, תיתן דרשות, ככה, פה ושם, אבל למה אתה צריך להילחם? למה אתה צריך להילחם? שב בשקט. אבא שלי נלחם אז על גיורים, על בתי דין. למה אתה צריך להילחם? אבל זה לא ככה. זה לא ככה. מישהו באמת מנהיג, אז אכפת לו. אכפת לו מכל אחד ואחד מישראל. אכפת לו. המילדות אמרו, אנחנו נזוז הצידה, אז הוא יביא מישהו אחר שכן יעשה את זה, השם ירחם. אז אנחנו פה מגלות מנהיגות. אנחנו מתמודדות נגד פרעה, באומץ. הם גילו מנהיגות. מידה כנגד מידה, השכר שלהם היה מנהיגות. מנהיגות של עם ישראל. בואו נמשיך הלאה בפרשה. משה רבנו מתמנה על ידי הקדוש ברוך הוא להיות מנהיג של עם ישראל. למה זכה משה? למה זכה? הוא היה חכם, הוא היה צדיק, היה חכם מאוד, לא קם נביא עוד בישראל כמשה, ודאי שהיו לו הרבה מעלות. אבל אם נסתכל בפסוקים, מעבר לכל זה, על המנהיגות כתוב, וירא השם כי שר לראות ויקרא אליו. מה זה שר לראות? אומרים חז"ל שהוא שר לראות, לא שהוא שר לראות את הסנה, זה סקרנות. אדם רואה דבר מעניין, אז הוא רוצה לראות. וירא השם כי שר לראות וירא בסבלותם. חז"ל אומרים שמשה רבנו יצא מארמון המלך והוא ראה את עם ישראל עובדים בפרך, אז הוא ניגש והתחיל לבכות, אחי, מי ייתן מותי תחתיכם, צר לי עליכם. הוא היה בוכה כשהוא רואה יהודים עובדים בפרך, והיה מטה שכמו ועוזר לכל אחד ואחד מישראל. זהו משה רבנו. וירא השם כי שר לראות בסבלותם של אחיו, אז לכן הוא זכה. רבותיי, המוסר השכל שאנחנו צריכים ללמוד מכל זה, שאסור ליהודים לשבת מהצד. אסור לנו לראות שמתרחשים דברים לא בסדר, ואם אנחנו יכולים לעשות מלא, אם לא יכולים, זה שאלה אחרת. אבל כשאנחנו יכולים לעשות משהו, אנחנו צריכים לקום ולשאת בעול ולעשות, ולא לומר שלום עלייך נפשי. ואני אומר לכם רבותיי, אני הכרתי את הרב בן דוד לפני 2 בערך, וכשהכרתי אותו ראיתי תלמיד חכם אמיתי, קודם כל, שיושב ולומד תורה, מבין לעומק הרבה דברים. דיברנו בלימוד, באתי לכאן לקריית עקרון, ישבתי איתו וראיתי איש חכם ונבון באמת, ממש כך. כבר שמעתי הרבה בשבחו מהחבר מועצת חכמי התורה, הגאון הרב שלמה מחפוד שליטה, שאמר לי כמה שהוא מיוחד והוא מצוין. אני ראיתי שאיש
שמבין יותר מכל אחד אחר ממש בכל מה שקשור לשחיטה, טרפות, בדיקות, כל הדברים הללו. עכשיו, אני, אחרי שנבחרתי לרב ראשי, אני הצעתי, ביקשתי ממנו שיתמודד למועצת הרבנות הראשית. הוא הסכים. מה אתם חושבים, שמקבלים על זה כסף? לא. מקבלים על זה כבוד? לא. אבל מה? יש בזה הרבה עבודה. עבודה קשה, עבודה לא פשוטה. והרב מתנדב, בפירוש כך אני אומר, הוא מתנדב לעבודת הקודש של מועצת הרבנות הראשית. הוא נושא בעול, ממש כך, נושא בעול. ואני רואה פה תלמיד חכם שהוא ראש וראשון לכל דבר שבקדושה. אבל למרות כל העיסוקים שלו, מעבר לזה, הוא ישב ולמד עם האבא שלו. קם לפנות בוקר, כל יום יושבים ועוסקים בתורה. יש תפקידים מצד אחד, מהצד השני, גם רבנים חייבים לשבת וללמוד תורה. אז ברוך השם, הוא ישב ועסק בתורה, ואני רואה כמה אכפת לו מכל ענייני הכשרות בארץ ישראל. הוא בודק ויודע מה צריך לתקן, מה צריך לשפר, ועובד על זה בכל כוחו, משתדל לתקן ולעשות גדולות ונצורות, לתקן את מה שצריך לתקן. ולכן רבותיי, אני אומר, אם המנוח זכה לבן שכל כך אכפת לו, בדרך כלל אתם יודעים דברים כאלו, במיוחד שאבא ובן הם כל כך חברים, ידידים, כל כך הרבה שנים ביחד, אז זה בא מכוח של אביו. אז אני לא הכרתי כל כך את המנוח, אבל אני בטוח שגם הוא היה אכפת לו מכל דבר, לא רק לומר שלום עלייך נפשי, אני זכיתי, אני לומד תורה, אני מאושר, הכל טוב לי, לא, אלא לקום ולעמוד בפרץ. אז הבן שואב את הדברים מכוחו של אביו, ולכן אני רוצה לנחם מקרב לב את הגאון הרב יוסף בן דוד, שהנחמה האמיתית שלו תהיה בהמשך עבודת הקודש. אני יודע את הכאב הגדול שיש לו מאז פטירת אביו, כאב גדול מאוד, מכיוון שהאבא שלו היה לא רק אבא, הוא היה גם החברותה, וכשאדם מאבד את החברותה זה קשה שבעתיים. אז אני מנחם אותו שימשיך, הנחמה שלו תבוא בהמשך עבודת הקודש, שימשיך לעמוד על המשמר, לא רק פה בקריאת עקרון, אלא בעזרת השם מצודתו תהיה פרוסה בכל הארץ, ואולי גם ביבוא, אני מקווה, בעזרת השם, בכל מה שקשור למקצוע, המקצוע הכבד, הקשה הזה כל כך, של הבנה בכשרות, בעזרת השם שתשרה הברכה במעשה ידיו, וכל הדברים החשובים הללו שהוא יעשה יהיו לעילוי נשמת אביו, בעזרת השם, לעילוי נשמת אביו ולהצלחת כל המשפחה. ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה, שנשמע ונתבשר בשורות טובות ונזכה בקרוב לתחיית המתים ולגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. יישר כוח לכבוד מרן הראשון לציון על הדברים הנפלאים, המלהיבים ליבו של אדם לעבודת השם יתברך. הרב